שלום. היום הייתי רוצה לומר איפה זה? מה זה היה? לא מבין. מה את עושה פה? משחקת עם הבובה. בוא, אני אראה לך. בוא תראה. קודם כל, גוזרים קרטון בצורה רצויה. וגם גוזרים חורים לעיניים. וחלקים אחרים. אוזניים, אף, פה, נקודות, כל מה שצריכים. ואז אנחנו מדביקים את הכל על הפנים. ואחר כך צובעים. אני לקחתי גואש, אבל גם אפשר לצבוע בכל צבע אחר. אז לוקחים מקל עץ ומדביקים אותו בעזרת מסקינג טייפ או סלוטייפ לצד האחורי. והנה, יש לנו ראש של זברה. מוצאים בגד שמתאים בצבע ומשחקים. וגם אפשר להפעיל את הבובה בתור המסכה. תהנו!